זה הכל בשבילך. אלונה, יום המשפחה שמח. אני אוהבת אותך נורא, תודה על מי שאת בשבילי, ויש לנו דרך ארוכה לעבור ביחד, ואני אוהבת אותך, תודה על מי שאת. את הכי חשובה לי בעולם, את האור שלי, העוגן שלי, ואני אוהבת אותך נורא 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 נורא. אוהבת אותך, תהי חזקה בכל מצב בחיים, והנה ליאל, אנחנו אוהבות אותך מאוד מאוד מאוד, יום המשפחה שמח. Love you, חמה. בשבילי כל יום זה יום המשפחה איתך, אני אוהבת אותך נורא נורא, תהי חזקה. את האישה הכי עוצמתית שפגשתי בחיים שלי. תודה על כל הכוח שאת נותנת לי, אני נורא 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 אוהבת אותך. בהצלחה, אני אוהבת אותך נורא. אלונה, החיים שלי בלב, אני אוהב אותך מלא מלא מלא, יום משפחה שמח. Женя, поздравляем тебя с днем. Поздравляем! Да? Поздравляем с днем семьи, мы тебя все любим. Вот. בן שלי, טוב, סתם עוד הזדמנות לומר לך את מה שאתה כבר יודע, שאתה אח נדיר ברמה, אתה חבר טוב בחיים. ואני כל כך שמחה וכל כך זכיתי שאתה חלק ממני, ואמרו שיש פה מספיק סרטונים ושזה נהיה ארוך מדי, אז אני רק אאחל לך שתגדל יפה, תמשיך להיות הילד האהוב שאתה, תמשיך להיות חבר הכי טוב. שייל, אחי הגדול, וואלה, אני רוצה להגיד לך אחי בהצלחה, אוהב אותך, וואלה תצליח בכל מעשה ידיך, שכל ושכל בין אלוהים ואדם, אחי, אוהב אותך מלא, מעריך אותך על כל ההשקעה שלך וכל המלחמה שלך מול האמת, שכל הזמן תישאר נאמן לעצמך ותהיה ישר ותמשיך להיות איש חכם ומנסה לעזור לאנשים, אוהב אותך מלא, אמן ותצליח, סומך עליך בעיניים עצומות, וכאן שאתה צריך, אוהב אותך מלא. ברבור אהובה שלנו, רצינו לאחל לך יום משפחה שמח ממנילה הרחוקה, ולהגיד לך שאנחנו מאוד גאים בך על המסע ועל השירות המאוד מאתגר שאת עוברת. ברור לנו שלא קל לך ושאת עוברת ימים מאוד מאתגרים כשהמשפחה רחוקה, בעיקר בשנה הזו שהיא שנה לא פשוטה לכל המדינה שלנו, ואת עוברת אותה לבד, ואת עוברת גם את החגים ואת שאר המועדים המיוחדים בלי המשפחה הרחוקה. אז אנחנו רוצים לחבק אותך מרחוק ולהגיע שאנחנו חושבים עלייך כל רגע ואוהבים אותך, ומאחלים לך המשך שירות מעניין במעט זמן שנותר, אתם מתגעגעים, וזה עוד שנייה נגמר. וניפגש בקרוב, אוהבים אותך ברבור. אוהבים אותך אהובה שלנו. דוד היקר, אנחנו מאוד מאוד גאים לך על הדרך שאתה עושה, אנחנו מקווים שאתה נהנה, שאתה שמח. אוהבים אותך מאוד, יום משפחה שמח. מאחלים לך שיום משפחה שמח, אוהבים אותך, ואנחנו תמיד המשפחה שלך. כרמל, שלום, זאת סבא וסבתא מקנדה. אנחנו רוצים רק להכיל לך הרבה מזל טוב שוב על הקורס שסיים, שהכל בסדר, ואנחנו חושבים עלייך, מתגעגעים עלייך, and we're waiting to see you back in Canada one of these days. שלום כרמל, אנחנו מאוד מתגעגעים עלייך, אז אולי בשנה הבאה. And we're very proud of you and look forward to seeing you one of these days. Take care, look after yourself and stay safe. We love you. We love you, yes. Bye-bye. Bye. יקרה, אבא שלנו. אנחנו אוהבים אותך. וגאים בך, המשפחה שלך. יום המשפחה שמח. My beautiful girl, I'm so happy. I'm proud of you because what you have done, nobody can do it. Since your father died, you stay there, you comfort your soul. Thank you to God. And I hope the Lord have something good for you. That is why you're still there. I thank you and I thank the entire Israel members
for the help they gave to you, Daniela and me. I never dreamed thank you to God. I don't know what to say because you've done well. I'm proud of you. You are beautiful and you have done well. My heart is I love you. You are only true, but you've done a lot. What you did, me I can do. Sacrifice. All what you did or you done, I pray that you come out from the army and all that God has. I'm happy to hear that soon protect you. I'm happy that all the members, they show love to you. God bless them. God continue to bless them. I love you and I will continue to love you. You always be and touch them. Members I don't feel thank you. You are a girl. You've done a lot. Thank you, my girl. We will continue to be with you and all that you have. אמוש, יום משפחה שמח. אז ככה, יש לך אולי בארצות הברית. אבל אני המשפחה שלך פה. כבר 8 שנים בערך. חבר הכי טובה שלי, הכי טובה שלי. ואני שרופה עלייך ואומרת בך, ואני מתנגדת עלייך ממש. וזהו, אני מחכה כבר שהם יבואו לארץ. שאני אראה אותך, ואני גאה בכי רצח שהתגייסת. ביי, love you. דנדונה שלנו, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מתגעגעים אלייך ומחכים כבר שתבואי אלינו. ויאללה, בפסח מגיע צ'יק צ'אק ועד אצלנו, שיהיה המשך שירות נעים ומחכים לך, אוהבים אותך. תקשיב, ביקשו שאני אומר עליך כמה מילים. אז מעבר לעובדה שאתה ילד הרע, שאני לא סובלת אותך, זכיתי בילד, קיבלתי ילד על מוכן. כיף לי לארח אותך, כיף לי להרגיש שנוסף לי עוד בן במשפחה. מאוד רציתי בת, כן? אבל זה לא יצא. אתה ילד מקסים, בחור שאוהב לעזור, נכנסת לנו לנשמה, אנחנו אוהבים אותך כמו ילד נוסף. אנחנו מרגישים שאתה באמת איתנו ב100. וזהו, כל העסק הזה, אתה רואה את כפית? כפית פה מחכה לך, שתבוא, תיקח את העסקים, טס בכפית, אתה נלחם איתנו באש ובמים. אז מושיק ואני מאוד מאוד אוהבים אותך, ואתה חייב לי ספרייה. Hallo meine süße Deni. Ja, jetzt soll ich hier noch ein Video machen und das mache ich natürlich gerne, jetzt in einem anderen Zusammenhang. Und ich bin jetzt noch in Jerusalem und wir hatten ja so ein schönes Wochenende gemeinsam. Und ich möchte dir auch in diesem Rahmen sagen, mein liebes Kind, dass ich ganz, ganz stolz auf dich bin, wie du das alles so gut machst, dass du deinen Weg so gut gehst und dass du das fast bis zum Ende geschafft hast. Und ich freue mich, wenn du dann wirklich rückblickend sagen kannst, dass es für dich trotz allem eine gute Zeit war und dass alles in Ordnung ist. Und ich freue mich natürlich sehr auf dich, mein Kind. Das weißt du ja und das hast du ja dann auch verdient, dass du dann wirklich auch erstmal lange Urlaub hast und dich gut ausruhen kannst. Also meine Süße, du weißt, ich habe dich ganz sehr lieb und ich vermisse dich und ich freue mich, wenn du das alles hinter dir hast und wir dann wirklich länger zusammen sind. Ja, mein liebes Kind, alles, alles Gute und ganz liebe Grüße von deiner Mama. Tschüss. Сынок, Тимофей, мы по тебе очень скучаем, мы тебя очень сильно любим. Сынуля, тебе очень повезло, что у тебя огромная большая семья. Наша семья – это подушка безопасности для тебя. И нам повезло, что у нас такой прекрасный, замечательный мальчик, который сейчас служит и будет в будущем прекрасным военным защитником
и нас, и родины своей. Тимоша, мы тебя очень любим и скучаем. Целую тебя. Я очень тебя люблю. Передаю тебе огромный привет и много-много обнимашек. Здоровья тебе, дорогой мой. Привет, Тимоха, из автобуса. Сынуля. Мы Очень. Сильно? Тебя. Ciao Amos, sono stata invitata a fare un video, non sono molto brava ma qualcosa ho da dirti. Intanto che sono molto curiosa di te, sono curiosissima di te, non mi stancherò mai di dirtelo e penso che succederà per tutta la vita. I tuoi 20 anni, tra qualche giorno, ti hanno messo alla prova e ne sei sempre uscito molto forte e molto determinato. Poi ti voglio augurare anzi ti voglio consigliare di raggiungere le stelle nella tua vita. Non puoi puntare a meno, perché meriti una felicità vera. Sei nato per essere speciale, con una bella mente e un'anima meravigliosa. Vivi la tua vita seguendo le tue idee e i tuoi valori e andrà tutto bene. Sei divertente, sei amabile, sei vero, altruista. Non esiste nessuno speciale. Ti voglio bene. Torna a casa presto. Un bacio. אני יקר, אני מאחלת לך הצלחה בדרך החדשה שלך בהרבה בריאות ונשיקות מסבתא שלך שאוהבת אותך. אלעד חמוד שלנו, אנחנו מתגעגעים. נכון, אז סופרים את הזמן עד שאתה מבקר אותנו, זה אוטוטו, אחרי. מכינים לך פה פינוקים. ארבל פה, כמו שאתה רואה, מאוד מאוד מתלהב לראות אותך. כן, ולהשתתף בסרטון גם, אתה רואה? הוא מתלהב. כן, ולראות ביחד משחק של ליברפול. נכון? ברור שליברפול תנצח, אבל אין מה לעשות, זה המצב. והכי חשוב, אוהבים אותך מאוד, ותשמור על עצמך ותבוא כבר. ובוא אלינו כבר לביקור, ואנחנו גם נבוא לבקר אותך. ביי חמוד, שיקות. דש. ציריך. יועדי, שיהיה לך בהצלחה, אוהבים אותך, גאים בך ובכל מה שאתה עושה, שמור על עצמך. אנחנו כאן בלוגנו, מסרים גישת שלום לכל הצוות, לכל החבר'ה, לכל המפקדים. תשמרו על עצמכם, תחזרו לשלום, שיהיה הרבה בהצלחה. היי לכולם, תשמרו על עצמכם ואוהב אותך. ליעד אח שלי היקר, אוהב אותך, מתגעגע, מאחל לך בהצלחה בהמשך הדרך, במה שתלך, ביום הזה תהנה לך, אוהב אותך, אני כאן תמיד בשבילך, מה שאתה צריך, אני איתך אחי, אוהב אותך. כן, נשמה שלי, אח שלי, אהוב שלי, מאחלת לך מלא מזל טוב, תודה שאתה חלק, תודה שהצטרפת למשפחה שלנו, איזה תוספת מושלמת אתה. אני מעריכה אותך, אני מאחלת לך שכל ציפייה, רצון, שאיפה, שרק תבחר, אתה תעשה ולא תפחד ותתמודד, כי בסוף כל מה שאתה בוחר לעשות אתה מצליח ועושה עד הסוף. שרופה עליך, תמיד פה בשבילך. תודה שאתה תמיד אומר כן, שאתה נותן, שאתה לב ענק. זהו, נשיקות, חיבוקים, נתראה, love you. ברצ'ו היקר, מה העניינים? אני מאחל לך הרבה אושר, הצלחה, שתעבור את השירות הזה בכיף, במשמעות. קח את זה בתור חוויה, אחי. אין על צה"ל. נתן לנו הרבה משמעויות בחיים, אחי. גם אם לפעמים משפטים ועונשים ושבתות. קח את זה באהבה, אוהבים אותך, שיהיה לך אחלה תקופה, אחי, אחלה שירות. בהצלחה, אח שלי. Вася, дорогой, ты мой любимый племянник. Я горжусь тем, что у меня есть такой племянник, который, особенно в эти тяжелые времена для страны, защищает нас, меня в том числе. Ты супер молодец, нереально самостоятельный и взрослый для своих лет. Продолжай в том же духе, я уверен, тебя ждет очень интересная и наполненная приятными событиями жизнь. И не забывай обращаться за помощью. Я всегда рад тебе помочь. Всего хорошего. Береги себя. Не забывай звонить родственникам. Будь здоров. אישה, אנחנו אוהבות אותך, יא משפחה. תצפתי על הימין. תשמרי עלינו נשמה, יא צדיקה. ביי. נתנו לי
לצערי אני מקליטה לך לבד, אחים שלך עדיין לא הגיעו, אבל אני אמסור לך גם בשמם. שיהיה לכם משפחה שמח. אנחנו אוהבים אותך מלא מלא מלא. אנחנו מתגעגעים אלייך המון המון. את האור, האושר והגאווה שלנו. אנחנו יודעים שיש בך את היכולת והכוחות להגיע לכל מה שאי פעם תרצי. ואנחנו פה מאחורייך, גאים בך וכל החלטה שאת עושה. גם אם לא קלה לנו לקבלה, בעיקר המרחק. אוהבים אותך מלא, בהצלחה בקורס. מתגעגעים המון ורוצים לראות אותך כמה שיותר מהר. We love you. We're so... Yes, we're so proud of you. Happy Family Day! Love you, Emma. Love you, Emma. Miss you so much. Miss you. חלק מהזמן היו בי החלטות ברורות. אנחנו המשפחה של אניה. שנמנעתי לסבוח לרפות מכל מה שכבר לא. לימור היקרה, מה קורה? חג משפחה שמח. אני מאיר פה בתחנת רכבת, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, במרפאה, איפה שלא תהיי בצה"ל. אוהב אותך מכל הלב, תמיד איתך מאיר. אני בעבודה ספק מכל המשפחה ביחד. אנחנו מאוד אוהבים אותך, מאוד גאים בך, ותמשיכי ללכת בדרך שלך, גם אם לא תמיד זה מקובל עלינו, ואנחנו תמיד נהיה מאחוריך.